יובל, זוז שם. לאט לאט. יובל, זה... אמרת שיש שם מכונית. אנחנו לא רואים אותה. הנה. רגע, לאט לאט. המים צריכים לצאת, יובל, זוז. הנה, רואים את הברזלים עכשיו. רואים את הברזלים, רגע. אבל תראה שהוא לא ילך פנימה. אחר. הוא יברח. הוא יברח, אתה צריך לנסוע. איך ייקח את האוטו שלך? מה אתה רוצה מהאוטו שלו? אל תוריד את כל רק לאט. יובל, אתה קרוב מדי לשרשרת. אתה קרוב מדי. הנה הכבל גרירה. רואים אותו כבר. יאללה. בוא'נה, תפסת אותו סוף הדרך. מה זה? תעצור, תן למים לצאת. תרים את הבוק שלא ייגע בירייה. רגע. בוא'נה, כאילו הוא רע. גדול. שיחק אותה, יובל. שיחק אותה עד הסוף. אם זה קשור, אוקיי. נוודא שהקשירה טובה, יובל. רגע, אני אבוא, אני אצטלם גם, כמו אהוד על הזה. זה סבנה. רגע, חכה. סע, יובל. רגע. אמרתי לך, הגלגלים אליי, צריך ליישר אותם. רגע. הנה, עכשיו הם מתיישרים. הגלגלים פיקס. בסדר. פיקס. עכשיו כמעט ישר. יובל, אליך ההגה טיפה. יומי. תסתכל אליי. תסתכל על הסף, בדיוק, הסף אומר לך. תהיה מוכן לקפוץ החוצה, תעשה לי טובה. זהו זה. לא. זהו. זהו. תן, אביטל. יש מאחורי הגב שלך צינור ירוק, תיזהר, הוא יפריע לקפוץ. אני חייב לקצר. איך לקצר? סע לשם. אני לוחץ ברק. יובל. אני לוחץ ברק, בוא תקצר. רגע, לא. רגע, אתה רוצה להקשיב לי רגע? תקשיב לי רגע, יובל. לא. תמשוך. תקשיב לי שנייה. אתה יכול לנעול את ההגה. לא. אתה יכול לנעול את ההגה, אתה רוצה לדעת איך? לא רוצה לראות את ההגה. לא רוצה. אביטל. תסתכל עליי.